אנחנו במורה עיניים, פרשת וסחנון, דבר מסכו ומדש ואהבתו, שיעור שני. התחלנו את המורה עיניים, נסביר את המדש, ואהבתו את השם אלוקיך. אינו יודע איך אוהב אדם את המוקים. איך אדם מביע את האהבה שלו לבי שפר, איך הוא אוהב את הבי שפר. אלה אוהביו בפי הביאס. אני צריך ממך כזה האהבה, לא רק שאתה אוהב את הקדוש ברוך הוא. האהבה שלך לקדוש ברוך הוא ישפיע לא רק על עצמך, רק להשפיע על פי הביאס. אלה באוי הדברים האלה, מה שאנחנו מצרף לך היום. זאת אומרת, על ידי שכל מה שאני מדבר, אתה חי, שמע ישראל השם אלוקי השם אחד. יש את הקבינה, שהיה אחד שצעק שמע ישראל השם אלוקי השם אחד, וכיוון אחד יוחד עם יחד. שבע אוילמס, אורץ, אבא קרפס אורץ, הקבינה בא ונתן לו על ה... גם וגם אל תשכח גם עליך. זאת אומרת, אדם יכול להתפלל, יכול לעשות הכל. שאז גרינשפן אמר לי, יש פה ילדים שנמצאים בשיל, אבל הורים שלהם לא נמצאים בשיל. יש כאלה שנמצאים בשיל ובכלל לא נמצאים בשיל. זאת אומרת, יש כאלה שנמצאים בתפילה ולא נמצאים בתפילה. התפילה הוא שביעתכו וכל ביצכו אל הטבע. אדם צריך להיכנס. וכל כולו בתוך הטייבה, הייתי שברוך מז'בי שאמר, למה ינקו ויני, סיוס מאב מהראש של למה לקח את האבונה ושם את המסריב לראש שלו, מה עם הידיים, מה עם הרגליים, מה עם כל הגוף, אבל זה לא פחד שהחיות יזיקו לו. ברוך מז'בוש והצדיק ששומע על האיברים שלו כדי ששום חיה הוא לא יכול לשלוט עליו. אבל המוח, שם זה החי סוצה ושואף, שם זה כל הזמן מתחלף המחשבות. וכן זה הנה השבח המינית, יכול להיות ברגע חלש שבדיוק אז יתגנב ויפול במחשבה שלו. אדם צריך לסובב את המוח שלו עם אויסיס, איזה סוג אויסיס? אויסיס הטועל. זאת אומרת, אתה צריך, מתי שאתה לוקח את האויסיס האלו, זה בשביל שתתחבר לעצמך. ברגע שאתה מתחבר לעצמך, אולי, ומילא זה על כל בני ויסים, ומילא זה על כל הלב מהיים, ועל כל בני ישראל עמי. עכשיו ממשיך הלאה המוי עיניים, כשאנחנו עובדים אל החבון הזה, צורך הצדיק לילד ממדריג וסורים. עוד מעט יגיע מוכרח, גם הוא כותב. מה פרוש אדם צריך לרדת? זה האינף הנשוב וסרוידה. חודש ברוך היא בריאה את העולם, להגיד פה למטה את, את הזויה. הזויה אומר שצורך למרדף בוסה חיובה, כמען דרודף בוסה חייב למהד אליי בתייפתה. אדם צריך כל הזמן להשפיל את עצמו, למדרגוסן של אויסן שצורך להחזיר. בשביל לניב אוילום, כל מצב שאתה פוגש בעולם, תדע לך אפילו שלא נעים לך לעמוד שם. הרי מקודש ברוך הוא זימן אותך למקום הזה. דומה לכל פעמים, זאת אומרת, הניציץ הקודש שנמצא במקום הזה, הביא אותך לפה כדי שאתה תעלה אותו. אבל הקליפה שהתלבש על הניץ הקודש שהוריד את הבן אדם הזה לכאלה מקומות שפלים נלחם שלא תעלה, שלא תעלה את הקדישי, כי אז הוא מתבטא לגמרי. זה הקושי שיש לך לעמוד שם ליד האנשים האלו. אבל תדע לך, הקודש ברוך הוא בכלל ונביא אותך לשם בשביל שצורך להחזיר. כי בלעב הוכי אין שום שייכס עמון בכדי שיוכל לא יסע. כי רק בגלל שיש לה שייכס איתם,
אחרת אין שום סיבה אתה צריך לקרב אותם. כי היא למעלה מאוד והן למטה מאוד. כמו ידעי למאי, מה הקדוש ברוך הוא הביא אותך, בפרט בימים האלה שאנחנו נמצאים, שצריך המקביל להשפיל עצמו, סך הכל צריכים לרדת לאנשים לדבר, לדובר שלא יצא להקביל, כמו דבר שצריכים לעלות אותו. אתה ירד למטה, על כאן הכרחי שהצדיק ייפול ממדרגוסי כדי שיסחה באמור, שייכל להלויסו, כמו הרב שיושב ולומד עם התלמידים. אף שבמדרג ידסייר מאוד נגד מלמד, אפילו שהוא יותר גבוה, מה שהתלמיד הוא צריך לצמצם את עצמו. וכמו שכתוב, אין אודם עומד על דעס רבוי עד ארבעים שנה. זאת אומרת, הרב מדבר 40 שנה, ואף התלמיד עוד מרחק של 40 שנה מהרב. עם כל זה, קודם כן צריך להשפיל עצמו לסייכל תלמידו, עד מדרגוס שישום, כדי שיכל לתפוס להשיג את סייכל רב, כדי שהתלמיד יוכל להשיג את סייכל רב. זה רב צריך להשפיל את עצמו, זה נקרא בחינס קטנס. זאת בידי שיודע, שעדי שאתה בחינס קטנס, אתה ירד לשני, אחר כך לבחינס, אתה יכול להביא את ה... שאני בחזרה לבחינס מדרגה שלך, אבל בתהליך של 40 שנה. אבל התהליך, איך אומרים בסין, אלף קילומטר מתחיל מפסיעה אחת. כל פסיעה ופסיעה, כל דבר ודבר שאתה עובד, חברו שאמר, בואו שלום יש לו סבלנות, כבר מתחיל לעבד את הסבלנות, הוא אומר. אבל זה לחברו נזיר, אנחנו נסתכל בתוכו, לחברו נזיר צורך, פה מוסיף לפעומם, הצדיק לידד מבדי גוסוי, כי יש נשומס בעולם שהתיקן שלהם רק יכולים לבוא על ידך, כי אין חוביש מטה עצמו מבייס הסיר. וזה אנחנו אומרים גם בתפילה, אומרים, עלי עשה שם מן השמיים, עלי במלואים, עלי כל מלוכה ולי כל צבור ולי שמש ורייך, עלי כל כל יביאות, עלי שמי השמיים, והמיים שאל השמיים, מהמורנאי, מקום אחר, שמה הפירוש עלי, מה אני נתן פקודות, אני מחלק פה תפקידים. לא, אתה צריך להעלל את הקדוש ברוך הוא בצורה כזאת, מדי שאתה מתחבר לעצמך, אז מילא ביחד איתך השמיים, המרוימים, המלוכים, צבוב, שמש וריח, כוכב ויאוש, מי השמיים, כולם יהל לי שם השם. כולם עכשיו מעלים את הקדוש ברוך הוא בכוח הזה שאתה מתחבר לכולם כדי שיכל להלויסו מדי שיגיע למדרגוסו, כי כל מה שקדוש ברוך הוא ברא בעולם כל זה תכלס אחד לכבודי ברוסו יצרתם אף עשיסו, הכל זה לכבודי, הכל זה לפרסם עם זה יצרתם, ומי זה שגורם את הביר, יציר, עשיר, את הצילס, כולם לשבח את הקדוש ברוך הוא. עם זה יצרתו לי, תילוסי יספי, לידי זה שאנחנו רואים שזה החלק מהקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, אנחנו אלו שמביאים את הריבון שם גם במקומות של הירידה, גם מגלים שם את הקדוש ברוך הוא. כי אני לא יודע שהירידה היא צורך עליה. אנחנו צריכים מפה שירידה לצורך עליה. יש אדם עצמו, צריך לדעת כל ירידה שהוא נמצא בעצמו, דברנו, הניצוץ הפרטי שלך, אתה צריך לעלות. זאת אומרת, לעלות את הכל מחזרה, מחיים ולציר, כל הגוף, לבחינה של נפש, ולא רק אתה, אתה כל הביר, זה התחיל מתחנוך, ואחר כך כל פעם שאתה בא, זה מישהו שמרגיז אותך, או מישהו שמשפיל אותך, אתה יודע, יש שם הזדמנות, יוסף יש לו שמי שלם בפרשת ויחי, שכל מה שמדברים על צדיקים זה הפגם של הצדיקים עצמם, הניצת של הצדיקים עצמם, שצריך עכשיו עליה. זה אומר לכל ירידה שאתה, יש לך איזה חליש הסדס, תדע לך, זה לא בשביל להוריד אותך, הפוך זה בשביל עליה, להלויסום את כל המקומות האלו, עדי שיש לו אימוים צד אחי זה, בבויה למדרי גוסוי. זאת אומרת, חוץ מהעלייה שלו, הוא צריך גם לעלות אותם.
הקדושס לייבי אומר על על ויומד עליהם תחס רעיץ וירחי לי. זאת אומרת, הקדושס לייבי, מה זה עומד? הבן אדם הוא בחינה של הולך, לא עומד. הקדושס לייבי עוד שם, הוא מביא לי המחנס אוכן. מלוכם הם לא הולכם, מלוכם הם עומדים. הוא היה במצב שלהם שהוא הכניס אותם הולך, והם היו עומדים, אז האורח לא היה מרגיש טוב. זה אומר, כמו שאמרנו בתולדס יעקב יוסף, מביא שבר שם את הקדוש, אמר להכניס אורחים אפילו שמדברים דברים שלא צריכים לדבר באותם רגעים. זאת אומרת, היא עומד עליהם. אבל הוא מבין, יפסיק את ההתקדמות שלו בעבודת השם, היה הבחינה של עומד, שאצלו זה הבחינה של ירידה, עיקר להתחבר למלוכה. זאת אומרת, רבא שלי אומר, ומקבל קלודם בסייב פרומם יופס. לא תמיד אתה יכול לקבל מישהו בפרומם יופס, לפחד שלא נעים לך לידו. סייב לא שם סבור, תן לפחות את השני, את ההגשה של פרומם יופס, ומילא הוא, ומילא זה מה שיעלה אותו לשם הזאת. זאת אומרת, כל העבודה של בן אדם, זה כל כולו, אמרנו את מה שכתוב השבוע, ולהבו מבין, היה כבי לקח את האבנים ויוסם הראש, אז שם אחר כך, ויוסם יוסם מצאיבו, ומהזוהר הקודי זה האבן שסיר, של הזוהר, אבן שסיר, אבן שסיר כבר היה בביר שמיים ואורץ, זה לא נהיה עכשיו, הפוך מאבן שסיר נברא, ושם מני הישטס כל העולם, אז למה, מה פשע ינקו הבין עכשיו עשה את זה? מה פירוש הוא לא שיינקו הבין עשה את זה, והיינקו הבין, אז אתה קדוש ברוך הוא עשה את האבן הזה. מהאבן הזה, ככל שיותר קרובים לירושלים, יש יותר קדישה, המקום הכי קדוש, זה במוקם קודש קדוש, ושם זה אבן שסיר. אבל בינתיים האבן הזה היה ולא השפיע, מי הראשון, שהפנים את זה אצלו, שיכל לקחת את האבן הזה ולהשפיע את זה על כל העולם, זה ויוסם אויסם הצי ויאנק וינה הראשון שהשפיע, שאפילו בדוימם נאמר להו את שדה יש השם, שגם בבחינה של דוימם גם יקבלו את השפוע, הכשיר אותם. זה מה שהרמב"ן אומר, אין קהל חופץ בתחתוינם. מה זה תחתוינם? כמו שכתוב ב... התניא מביא, אמרת השלוחים, וסבא הקדוש ברוך הוא שיהיה לו דיר בתחתינו. אז אין כחופץ בתחתינו, הקדוש ברוך הוא רק הביא את המדרגות הכי נמוכות. למה? הוא צריך את כולם שמה בשביל בתחתינו, מלבד שידע אודם ויודע ללקוב שאדם יגיע לזה, שהקדוש ברוך הוא ברא אותו ולחזיר את הכל וחזרה לקדוש ברוך הוא. שזה כוונה, זה כל הכוונה. ממעמקים כרוסיכו השם. הקדוש ברוך הוא עשה את כל המעמקים, זה כזה 10 מעמקים, זה עשה 29, אומרים שאמר לו שמעמקים, בכל ספיר יש בחינה של מעמקים שצריכים להחזיר את זה בחזרה לקדוש ברוך הוא. מעמקא קליפס כרוסיכו השם. זאת אומרת, כל פעם שאתה פוגש משהו שזה עומק, איך אתה שמע, הלא הרחוב מלוכלך, אתה מלוכלך. זאת אומרת, אתה שומע את הלכלוך שלך שמה, אמרנו שמו יזבוך, כהן חלוקוב של הקדוש ברוך הוא, כן לא ידע, רוצים ממך, דווקא שאתה תהיה זה שמקרב בחזרה את החלוקים בחזרה לקדוש ברוך הוא. יש לבוי לברוך הוא. נחס גודל מזה, ועוד מצאה שזה הנחס הכי, הכי, הכי גבוה, אפילו יותר מהעבודה של המלוך המי שיש למטה. יכול להסתכל פה בהשוואות, הבוידה ברוך היא חופץ שיספשת ויספרסם מלכיסו באוילם המסי והגשמי. מי עשה את זה? כלל ישראל. זה אומר שהשם מזבורך, מסעניג מאויד, ממה שעובדם אויסו יסור שהם מלבושים בחומר הגשמי, יויסה ניתניק שמסעניק מעבודת המלוכם וחייז ופען הקודש כנועד כל זה. אפילו שאתה נמצא במורכים דקטנות, אתה לא באורות, עם כל זה, אם אתה חי שם את הרבוין שלו,
הקדוש ברוך הוא דאס לקאי אביחו ועובדאי, גם במקומות כאלו, הרויד הזה יותר גדול מהמלוכים שמשיגים הכל. לבני היסגב שמסגב מסביב על חומר, בשביל מה, למה אתה יותר? כי המלך אין לו את החומר שמונע ממנו. המלך אין לו את הדמיון שכאילו שהוא עושה משהו. שאין כל לך יש את הדמיון, את החומר שמעקב מן הרויד. ואם כל זה נוצחים את החומיס ורעי ידי אמונה מכנין השמאל מימין, זאת אומרת, זה כל הבוידה מביא את הגמול, אומר, למול יצר הרע, חדס את השמץ, לא יהביר, לא היה את יצר הרע, לא היה חדס את השמץ, כי עיקר זריזס, והחיישיק בעבוידה, מאיפה אדם מקבל בכלל זריזות, מאיפה מקבל חשיק לעבוידת השם, זה בא מצד היצר הרע שנמתק, וכתגע נעשה סנגע, זה נקרא בשני יצרחו, שמאל לתחס לראשי, עיקר התשוקה והחשק לעבודה, בא דווקא מהמתוקס היצר הרע. אז הוא אומר עוד פעם שאין לכו תעניק שיש לעבודה גודל מזה, שמה? דובר המונע אותו חומי שמנע ממך לעבוד את השם, אותו חבר שמציק אותך, מציק לך, מנצה להריד אותך, והפוך, מספך לטוב, ואתה שומע שזה מהקדוש ברוך הוא, ואתה שומע ממה גם שבעולם המסה והגש מהמקרים גם כן, לא רק הדבר החומי, שזה הגוף, אתה גם נמצא בעולם החומי, ואתה נמצא בגוף החומי, ויש חומיס מסביב שמפריעים לך, מקום כאן, עובד השם, יש תעניק גודלה, בואי לברוך מזה. אז דגרס את התעניק, שהקדוש ברוך הוא, והמלך הוא מסיים, שאם חיים חז ושולם, איזה איש ישראל, הוא כעצמי מטרירה, כולנו ערבים בשבילו, צריכים הצדיקים שבדור, לקרבוי, להויצי יוקם את זוילן. זאת אומרת, מה זה זוילן? זוילן זה הקליפה שנשקה בסריכו. שהוא הולך איפה שהוא רוצה, ברגע שאתה מתחבר איתו, נותן לו, נותן את החיבור שאת מסכן, אילה יבוא נך גורם אלוהי כמו שהר. הוא אומר בפרש של שופטים. זאת אומרת, אתה בכוח גם יכולת להיות שם. זה שאתה לא שם, זה חסד שהקדוש ברוך הוא עושה איתך. זה עצם החיבור שאתה מתחבר איתו, זה אותו רגע, אתה שומע שזה שאתה לא שם, זה הקדוש ברוך הוא נותן לך את זה. זו היה, הפך אותו ממציאות לסיבה שהקדוש ברוך הוא הביא אותו כדי שאתה תראה שגם מה שאתה עובד את הקדוש ברוך הוא, אתה מייחס את זה לקדוש ברוך הוא. זה הפך אותו ממציאות לסיבה, אז אין שום סיבה למה הוא יהיה כזה. כי כל משהו כזה זה בגלל אבוי נרגום לשאתה לא ראית את עצמך מהקדוש ברוך הוא, מסכן הוא צריך להיות ככה בשביל שאתה תראה שהקדוש ברוך הוא איתך. ומילא, רגע שאתה חי את הקדוש ברוך הוא נותן לך, גם מי את נקידס, אמנוס ובויז ברוך, גם כמי את יז ברוך, אז מילא, די זה אתה מלא אלופי מרבובס, זה הלשון של הפיוט. רגע שאדם נותן חשיבה כזאת, לא רק הוא מלא את עצמו, יכול לעלות אלופי מרבובס. מילא, יש לה בויר ברוך, היא נחס גודל מזה. כשמדרגס תחתוינה מסכם אלו ויזבורך מן השבי, ודובר קודש וגבויה כמורידה. מילא זוכתם מסיים, אם הקדוש ברוך יש לו נחסיח, הכרחי לכל עובד השם יזבור, כל אחד שעובד את הקדוש ברוך הוא, צריך לקשס עצמו עם כל הנבואים. זה מה שאנחנו אומרים בחסיד המרי, השם ייחד קידש ביחד שבירך ובשם כל יסוד. אתה צריך לייחד את עצמך. וזה הוא מסיים את הפסוקים, הגמור אומרת, על ים הדוד הממוקם גבויה ויספר הממוקם נומך. מה זה גבויה? תמיד יש מקומות כאלה שעושים קצת נמוך בברז ויאללה. יושבים קצת איפה שהאומץ של בלטפילה, מנמיכים קצת את כמה סנטימטר. מפש, מפש במוקם גבויה, שצריך למד במוקם נומך. מה זה מוקם נומך? חומר שכמונה הנצויצה ויספל, צריך להתפלל ויסחה באמון לשור שם, ולא שיימד במוקם גבויה, ולא יסחה באמון, שני מעמק מגסיך והשם, צריך ליאויס מטאפס ואוילה מטאפס והרדת מורים שהרבקים המניחו בזו וזי, מאוצה בזו ויסחרס,
זאת כל הזמן, הוא איפה שרק היה משהו מניע, הוא היה שם, שראות שזה הוא, כך הוא עלה את כולם, שזה כבונס מה שקוסו. שמיים חדושו, ארץ חדוש אני אויסר, מה זה על הצדיקים? דחדישן די רייסר, אויסר שמיים חדושו, ארץ חדושו. לא יודע מה נברו, ככל נברא עצמו יש שמיים ואורץ. אתה בעצמך מורכב שמיים ואורץ, כי הציר הנשום שלך, הנשפס מלמה שלך, יסוד עם זה נקרא שמיים, כמו שהשמיים משפיע באורץ. אורץ עשה שמיים, לא יהיה מורץ. ואורץ, מה זה אורץ? זה הגוף של בן אדם, הוא החומר שכל ההשפעה שיש לו זה רק מהנשום. הדי חדי שנראי זה כל פעם שאדם לומד תוירי, מדבר תוירי, מדבר דבירי, מדברי כסגורי. מה לאוי של נשום ושניבר די אוי סיסר דבירי מהם, לא רק אתה, את כולם נעש שמיים ואורץ חדושים. אתה בעצמך בורא, מוציא אותם להויצי יוקם בזויל, כמו שאומר קודם. ונזכר מלה כדי ששינישם סגיילים בכל מבציר. אומר הרבוים שלנו, לא אתה עושה, לא, אתה לא עושה כלום. אתה רק מתחבר לרבוין שלו, אבל כשאתה מתחבר לרבוין שלו, זה אשר אני עושה, זה מילה ידי זה, הקדוש ברוך הוא עושה את זה, אתה רק צריך להכניס את האחרית שביך, ישכינתי, מילה בא שם כל הכוח, עדי חלק אלקאי, השורך בתוך הצדיק, שזה כיסא ממש, שמדווק עם עושה נצויצי, זוכן כתוב, אני עושה, מילה זה עכשיו הוא מסיים מה שהוא התחיל בהתחלה, עשה נפש אשר עושה בחורן, איך אברום אביני עשה נפשות לקדוש ברוך הוא, שבידה לו הרייסה, ששיבדו וקישו לתויר את תפילה שלהם, שהוא מדבר מסקשס עושה מדרגס תחתוינה. עד שהוא עלה, אז כולם עולים אותו לאלוף מרבובס, לרוסס כך ופועל, נמלא נסגר, הגייר עם כל מנשים מתוררו, לקרבס עצמו להרבס השמס ברוך הוא, ונשרחב גביל הקדישי מאויד על ידי פילוסם, וזה שנאמר לך לכו. קדוש ברוך אמר, אתה רוצה להשפיע? לך לכו. מה זה לכו? לשרוש חו. תתחבר לעצמך, תתחבר לשורש שלך, שתקרב את עצמך עם המדרגס התוכתונים שלך, לשרוש חו, עדי תבחוס קומר, אז לא רק אתה תעלה את עצמך, תעלה גם את ארצך חו, תעלה גם את מלדת חו, גם את ביסביך, וכל הנשומס, כל הנציצס, שבאים כהקליפס שבארץ חו מלדת חו, אתה תעלה את כולם, יישא לי מארץ חו מלדת חו לעם, אל האורץ היוין האשר הרקו, שאוסת אתו להסיק בכל יוין מויסה והוילך, איפה שתלך, פתאום תכנס עד שנייה של הבס גדולו ועסכו לגוי גודל שישרה בגביל הקדישה בגוי גודל שיהר בעובי השם ברוכי נבחי וחו הידי הבחוסכו ישעה לי למעלה כל יהיה נבחי לשון של מבח אתה מתחבר להם ככה כולם עולים וכל זה הידי כוח הדיברה כבר שמע היבון צרדן ידע סייף דסט אוף מחס תטרף מדות לדבירים שהיא הפועל בניפול, למעל בהתחלה, איפה הקדוש ברוך נמצא, בכל ניפול, שם יש את הכוח הפועל שזה הקדוש ברוך. ברגע שאתה מדבר, ואתה חי שגם כשאתה מדבר, לא אתה מדבר, השם ספוס יטיפתא. וגם את האמונה שיש לך, זה גם לא אתה, זה הקדוש ברוך נותן לך את זה. אז מילא שבהם ניברי כל צבוע יוינו ותחתוינים, אז מילא זה אתה עושה שבידי לא יעיס, אתה משבד, מחבר את כולם לא יעיסו. זה הכבונס המדש שהתחלנו, אוהבי היא בפי הבריאס, המדש אומר, ואהבת השם מלכיכו, מתי זה השלמוס של האהב ושל עובד השם, מתי שלא רק אתה משפיע, לא רק אתה אומר את המילים, אתה משפיע על עצמך, ואז אתה משפיע על אחרים, זה המקסימום האהב של הקדוש ברוך הוא יוצא ממך. די שיזכר שיש עצמו אימויים, אתה מתקשר עם עצמך, ומיד אתה מתקשר עם כולם, כי כל מקום בשביל הניברו אילון, כל מקום זה מדבר אליך, יקביעם למעלו, שיבואי לה וסמוקם ברוכי. מה שנאמה, אברום אוי האבי, מה מקורא לו האבי? והוא מבין, היא גם עבדת הקדוש ברוך הוא בשכל הזה, שהוא עשה שנשאהב המוקם בפי הבריאס. וכל זה, איך אדם עושה את זה? והוא ידברו מאלה, על ואופכו, אתה צריך לראות שכל אלה הדיבורים, אלה הדבורים שם הדיבורים עצמם, שבהם ניר ואויס נשומס,
אז גם היום שהקדוש ברוך הוא יכל לבוא את העולם מעין, הוא יכל לעשות יש, אז כל שכן היום שנשא והווה אחרי שדה הדיבים לאלויסו, אם היו כוח לדיבור, אם היה כוח לדיבור לעשות מהעין יש, כל שכן עכשיו שיש כוח לאלויסו במוקם דישור סוי, רק באופן שלא יהיה נפרד, כל מה שאתה צריך, אתה לא צריך לבוא את מהעין יש. אפילו כל בן אדם שנמצא, כל אחד יש לו את האחיז דקדישי שנמצא בו, סך הכל אתה צריך לעשות את החיבור, כמו שרכב שלו נוסע, אז עושים חוטים, איך קוראים החוטים האלה, בשביל להדליק את הבטריה, ואז מדליקים, זאת אומרת, אתה מתחבר למישהו, אז אחיז שלך, אחיז שלו, מדליק את כולם. גם היום כל שכן שנעשה והווי אחרי אז אדם משתנה לגמרי עדי דבירים ללא עסק אם הוי כוח מה דחשו מתי יש הקדוש ברוך הוא בדבר השם שנה נעשי זה הדיבר עשה יש מעין המוחלט כל שכן שיש כוח ללא עסק למוקם לקדישו שהם כבר נמצאים רק מה הם נפרדים זה אתלה יש לך כוח אם אתם דיברים לחזיר אתם בחזר לשורש רק באופן שלו יהיה נפרד עם הדבירים הבריאות, הכל תלוי בך, שיהיה בלב שולם, פי השם דיבר בוי, כאשר דיבר הקודם. זה פשוט, והוי הדבורים האלה, הדבורים האלה שאני בראתי את העולם, בראתי אותך, יהיה אשר נויכי מצבך היום, תדע שאני נותן לך עכשיו את הכוח ללמוד, אני נותן לך, איך אומרים, בברכס התוירים, נויסיין התוירים, שהדבורים אם לבבך בלב שולם, את ויקס הבוירי קרונה, שאז תיכל להווי בפני הביס, ברגע שאתה בעצמך מאמין בריבון שלו, מאמין בך, אוטומטי אתה מאמין בכולם, כי כולם הם חלק לקיים ימל. עדי שעדי זה יסעה לי הנצויץ נפוש עשיים, יזכה בי להווס השם מסבורת וגזקלם, עבורם אוי הווי, רק על ידי ליפשט, רק על ידי חיובי. רק כדי מילים טובות, רק כדי נפש של נשפבר, רחמה וחסודם טובה, הכל יסור אותם, ואלו מאפרי לך משבס.